בוקר טוב לכולם, מקווה שכולם בריאים. אני שמח להיות כאן, לייצג כאן את המגמה לתחבורה מתקדמת, שעוסקת בהנדסת אוטוטק. המגמה שלנו, מבחינת היעדים שלה, מאפשרת סביבת לימודים הנדסיים, רב תחומית, אישית ומעניינת, מאפשרת השתלבות בעולם ההייטק והאקדמיה ההנדסית. הבוגר שלנו הוא בעל יכולת חשיבה ולמידה, שתאפשר השתלבות בעתיד מבטיח. בגדול אנחנו עוסקים בתחבורה המתקדמת, זה כל העולם המודרני של הרכב, ובאמת מנסים להביא את התלמידים שלנו לרמה הכי טובה בעולם הרכב עם ההתפתחות של כל הרכב המודרני. במה נעסוק היום? היום אנחנו נדבר בשיעור הנוכחי על מנועי בנזין, אוקיי? מה זה מנוע בנזין? מה זה מנוע שריפה פנימית? בזה נעסוק בשיעור הזה. אני אנסה ככה באמת להדגים לכם כל דבר שיהיה לכם יותר מובן ויותר ברור. אז אנחנו נדבר על עיקרון פעולה של מנוע בנזין. מנוע בנזין הוא מוגדר כמנוע שריפה פנימית. מה זה מנוע שריפה פנימית? זה אומר שהבעירה, הבעירה של הדלק והאוויר, אוקיי, מתרחשת בתוך הבלוק של המנוע בפנים. הוא לא נראה לעין, אנחנו יכולים רק להרגיש אותו מבחוץ, בגלל ההקרנה של החום, או בלבד. כלומר, כשמדובר על מנועי שריפה פנימית, זה אומר שהבעירה מתבצעת בתוך המנוע, בשונה ממנועים שונים. אוקיי? כאן אנחנו לא רואים לא להבה, לא אש, רק מרגישים את החום של המנוע. הכל קורה בפנים. עכשיו, כמובן שעל מנת לייצר שריפה, אנחנו צריכים כמה אלמנטים. אנחנו צריכים את האלמנטים של האש, אחד זה החמצן מהאוויר, אנחנו צריכים חומר בעירה שבמקרה שלנו זה הבנזין, ובנוסף אנחנו צריכים מוקד אש. מה זה מוקד אש? זה אותו מוקד שבא ומדליק את החומר עצמו, את הדלק. ובזה אנחנו נעסוק בשיעור הזה. דבר נוסף, מבחינת היצירה של התערובת, הרי מבחינה הנדסית, בשביל לבוא ולייצר כרגע תערובת אידיאלית, ובכדי שהמנוע ככה יעבוד באמת בצורה אופטימלית, קיים יחס דלק אוויר מסוים. ופה מדובר על יחס של 14.7 גרם אוויר לגרם אחד של דלק. כלומר 14.7 ל-1. זה בכדי באמת להגיע ככה לשריפה אופטימלית, ובכדי שהמנוע יפעל בצורה טובה ומיטבית. כשאני אומר מנוע עובד בצורה אופטימלית, אנחנו בסוף מצפים מהמנועים שלנו, שאחד יעבדו בצורה חלקה, בית יצריכו כמה שפחות דלק, אוקיי? כי בסוף זה עולה כסף, וככל שנחסוך יותר בדלק, נחסוך מבחינת הוצאות כספיות. ובנוסף, יש עוד אלמנט שהוא לא פחות חשוב, זה הזיהום של האוויר. ככל שהבעירה, תהיה טובה יותר, זה אומר שאנחנו פחות מזהמים את האוויר. עכשיו, למה זה חשוב? כי כולנו חיים כאן באותה ספירה. אם אני כרגע אקח לדוגמה את מרכזי הערים, שבהם כרגע יש כמות רכב אדירה, ואני אצמצם לא במעט את הזיהום של הכלי רכב, בסוף לנו כבני אדם זה יעזור המון מבחינה סביבתית. ולכן זה מה שאנחנו כרגע באמת מצפים מהמנועים שלנו. דבר נוסף שאני אדבר עליו היום זה הסיפור של ההצתה. מה זה הצתה? כשדיברתי מקודם על דלק ועל אוויר כתערובת שכרגע מגיעה על המנוע, אני צריך גם כן להצית את התערובת. זה אותו מוקד אש שדיברתי עליו מקודם. ולכן זה עוד מערכת נוספת שנמצאת במנוע, שמאפשרת כרגע באמת לסטרוף את התערובת בזמן מסוים ומתוזמן. אוקיי? כי חשוב להבין שבסוף בשביל להגיע למצב שבו התערובת נשרפת כמו שצריך, אני צריך לדחוס את האוויר עם הדלק, אוקיי? זה גורם ללחץ, זה גורם לחום, ואז מגיע הניצוץ, אוקיי? מאותו מצד, אותו חלק ששורף את התערובת, אוקיי? אותו לחץ שנוצר כתוצאה מהשריפה, פועל על חלקי המנוע שתכף נפרט אותם בהמשך, וזה גורם לפעולה של המנוע. לכן ההצתה היא כאן אלמנט מאוד מאוד חשוב. אנחנו נזהה גם את החלקים שעליהם נדבר. אוקיי? אני יוצא מתוך הנחה שאתם מכירים מה זה מנועים, התעסקתם איתם טיפה,
אבל אני אנסה באמת כאן ככה להקיף את הכל. זה בהקשר הזה. אז דיברנו כאן לסיכום השקף הזה על יחס דלק אוויר 14.7 ל-1, שזה גרם אחד של דלק על 14.7 גרם אוויר. דיברנו כאן על משולש האש, שזה חומר בעירה, זה חמצן ומוקד אש. דיברנו כאן על הצתה שהיא נדרשת, ותכף נזהה גם כן קצת את החלקים. שמתי כאן דוגמה למנוע טורי שישה צילינדרים, אוקיי? אמיתי כמובן, שצולם במעבדות שלנו. שימו לב כאן, יש לנו כאן בסך הכל שישה קדחים, בסדר? זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, זה ארבע, זה חמש וזה שש. וכשאני אומר מנוע טורי, אני מתכוון כאן בהבנה שלנו שהצילינדרים, אותם קדחים, אותם צילינדרים, אוקיי? הם נמצאים בטור אחד ליד השני. זה יכול להיות אחד, זה יכול להיות שתיים, זה יכול להיות ארבע, זה יכול להיות שש, זה יכול להיות שמונה, זה יכול להיות 12, זה לא משנה כמה, אוקיי? כאן מספר הצילינדרים, מי שקובע אותו בסוף זה אותו יצרן אל, מול אותה דרישה, אוקיי? במקרה שלנו זה מנוע שהוא שישה צילינדרים. זה מנוע טורי, זה בהקשר הזה. שימו לב, זה מנוע גם כן שהוא דומה, מנוע טורי, שישה צילינדרים, לפי מספר הקדחים. שמתי כאן עוד כמה פריטים, ואני אתעסק יותר בפריטים הללו, בסדר? שזה הבוכנות. כל צילינדר מכיל בוכנה אחת, אוקיי? כמובן שהבוכנה הזאת בסוף מבצעת תנועה קווית בתוך הצילינדר, שבסוף נהפכת לתנועה סיבובית, אני אפרט לכם בהמשך. אותה תערובת שדיברתי עליה מקודם, ברגע שהתערובת נדחסת ומגיע ניצוץ, זה אומר שאותה בוכנה כתוצאה מהלחץ נעה כלפי מטה, ואז גורמת לסיבוב גל הארכובה, שתכף נראה אותו בהמשך, ובסוף התנועה יוצאת מכאן לכיוון מערכת העברת הכוח, שזה אותו מצמד, אותה כתיבת הילוכים, ולאופנים. אבל הרעיון כאן המרכזי, ועל זה אני אדבר רבות, על הסיפור של השריפה. ככל שהשריפה טובה יותר, זה אומר שמהלך העבודה, שגם אותו נפרט, הוא מתבצע טוב יותר, אוקיי? זה אומר שהמנוע צורך פחות דלק ומזהם פחות, אוקיי? אז כאן זה הבוכנה, כאן יש לי את הטלטל, הטלטל זה אותו חלק שמחבר בין הבוכנה לבין גל הארכובה, וכאן זה החיבור של גל הארכובה. זה בהקשר הזה, וזה מה שחשוב שכרגע תבינו מהשקף הנוכחי. יש כאן עוד דוגמה של מנוע טורי, ארבעה צילינדרים, שימו לב, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. זה גם מנוע טורי. שמתי לכם כאן עוד דוגמה שתבינו את ההבדל בין המנועים, אוקיי? כמובן שמנוע גדול יותר הוא מתאים לרכב עם צרכים גדולים יותר, בסדר? זה תלוי ביצרן ובדרישה עצמה, כמו שהסברתי מקודם. אוקיי? זה אותו מנוע ככה בהיטל שונה קצת, אוקיי? שימו לב, ככה המנוע נראה עם כל החלקים הפנימיים שלו, ואני אפרט. זו אותה בוכנה שדיברתי עליה מקודם, שעושה תנועה קווית עקב השריפה שמתבצעת מעליה. זה אותו טלטל שעושה כאן את העבודה, את התנועה הקווית, בסדר? וזה אותו גל הרכובה שכתוצאה מהירידה של הבוכנה עם הטלטל הוא מסתובב, ואז התנועה יוצאת החוצה לכיוון המצמד, תיבת הילוכים ולאופנים כמו שהסברתי מקודם. שימו לב כאן במנוע, זה מנוע עם ארבע, מנוע טורי עם ארבע צילינדרים, בסדר? אחד, שתיים, שלוש וארבע. יש כאן עוד דוגמה למנוע שנקרא מנוע V. וזה יכול להיות ארבע, שמונה או שש צילינדרים או חמש צילינדרים, זה לא משנה בכלל. וכשאני אומר כרגע מנוע V, זה מנוע, התצורת, המיקום של הבוכנות שלו הוא בצורה כזאת, בצורה של V. מבחינת העיקרון פעולה, כל מה שדיברתי מקודם
המשולש שהתערובת והכל, זה זהה בכל המנועים. אוקיי? רק השוני כאן, בגלל שיקולי תכנון כאלה ואחרים, כמובן שלכל מנוע יש גם יתרונות, גם חסרונות. בסדר? המנוע הזה מוגדר כמנוע V, כי הצורה שלו היא צורת V. אוקיי? זה בהקשר הזה, ויכול להיות כאן עם מספר צילינדרים, אמר כמו שאמרתי מקודם, או 4, או 5, או 6, או 8, או 12, זה לא משנה. אוקיי? זה בהקשר הזה. שימו לב כאן, עוד דוגמה ככה, באמת, שיהיה לכם פרספקטיבה יותר רחבה לגבי מנועים. זה מנוע שמוגדר כמנוע בוקסר. מנוע בוקסר זה אומר שהבוכנות נמצאות אחת מול השנייה, או מנוגדות אחת לשנייה, בסדר? אבל בסוף, העיקרון פעולה הוא זהה, אוקיי? כולם מחוברות דרך בוכנה, דרך טלטל, גל ארכובה וכן הלאה, אבל פשוט כאן, במקום שהבוכנות יהיו בצורה טורית אחת ליד השנייה, הן נמצאות אחת מול השנייה, או מנוגדות אחת לשנייה. וזה מוגדר כמנוע בוקסר, אוקיי? המנוע הזה נמצא לדוגמה ברכב כמו סוברו, אוקיי? עוד סוג של מנוע, ככה באמת שתבינו ככה טוב יותר את עולם התחבורה המתקדמת, זה מנוע שנקרא מנוע W. במקרה הזה כאן יש לנו כאן שלושה צילינדרים, זה יכול להיות הרבה יותר, אוקיי? רק כאן שימו לב שהבוכנות והצילינדרים נמצאים בצורה של W. בסדר? ולכן הוא מוגדר כמנוע W, אוקיי? עוד פעם, הכל משיקולי תכנון ובלבד. כל יצרן בהתאם לדרישה ולצורך וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? זה בהקשר הזה. כרגע אני אעבור אתכם, נתחיל ככה לדבר בצורה יותר מפורטת על מה שקורה בתוך המנועים. אוקיי? יש מה שנקרא מושג שחשוב שתכירו אותו, שמוגדר כ-4 מהלכים או 2 מהלכים. או לדוגמה, 4 פעימות ו-2 פעימות. היינוח, זה אותו דבר. אם אתם נתקלים במושג 4 מהלכים או 4 פעימות, זה אותו דבר. 2 מהלכים או 4 מהלכים זה אותו דבר. מה זה אומר? תהליך 4 מהלכים חוזר על עצמו שוב ושוב במנוע בעירה פנימית. אוקיי? מה שזה אומר כאן בעברית פשוטה, שכאשר גל הארכובה עושה 2 סיבובים, בסדר? הבוכנה בתוך הצילינדר מייצרת מהלך עבודה אחד. ואני אתן לכם דוגמה. במהלך היניקה, הבוכנה נמצאת בנקודה מתה עליונה, אוקיי? היא יורדת לנקודה מתה תחתונה, גל הארכובה מייצר 180 מעלות. לאחר מכן, הבוכנה עולה מנקודה מתה תחתונה לנקודה מתה עליונה, בשביל לייצר את מהלך הדחיסה, וזה עוד 180 מעלות. ביחד זה 360 מעלות, קרי סיבוב אחד של גל הארכובה. עכשיו, בסוף דחיסה, או כחלה שדחסנו כאן את התערובת והכל, מופיע הניצוץ אשר מצית את התערובת, ואז הבוכנה יורדת כלפי מטה בעקבות הלחץ שנוצר מעליה. אוקיי? אז היא שוב יורדת מנקודה מתה העליונה לנקודה מתה תחתונה, וזה עוד פעם 180 מעלות. לאחר מכן, אחרי שיש לי כאן את הבעירה בתוך הצילינדר בפנים, אוקיי? מה שקורה, המנוע ממשיך להסתובב, ואז הבוכנה עולה שוב מנקודה מתה תחתונה לנקודה מתה העליונה, אוקיי? וזה עוד 180 מעלות. כלומר, בסך הכל עשיתי 360 במהלך היניקה ומהלך הדחיסה, ועוד 360 במהלך העבודה ומהלך הפליטה של התערובת החוצה, מה שמביא אותי בסוף ל-720 מעלות, שזה 2 סיבובים של גל הארכובה. כלומר, על מנת שאותו מנוע, ולא שאני כרגע אם זה מנוע טורי, מנוע V, מנוע בוקסר, מנוע W, זה לא משנה. כשמדובר כאן על 4 מהלכים או 4 פעימות, זה אומר שזה קורה ב-720 מעלות, כלומר, פעמיים סיבוב של גל הארכובה. אוקיי? צריך פה לציין עוד דבר אחד, ושימו לב כאן, זה האזור כאן. כאן זה האזור של היניקה, כלומר מכאן נכנסת התערובת, בסדר?
במהלך העינקה, כאשר כאן השסתום עצמו, שסתום היניקה, נפתח, אוקיי? כשמתחיל כאן מהלך הדחיסה, זה אומר שהשסתום יניקה והשסתום פליטה סגורים בשביל לייצר לחץ. הרי אני לא יכול לדחוס כאן בתוך כלי אם הכלי לא אטום, אוקיי? ואז כשהבוכנה עולה מנקודה מטה התחתונה לנקודה מטה העליונה כאן, אני דוחס את התערובת לתוך חלל קטן, אני מחמם אותה, בסדר? ואז כאן מופיע ניצוץ מהמצאת, בלועזית זה פלאג, בסדר? אותו ניצוץ מצית את התערובת, אוקיי? כתוצאה מהשריפה נוצר כאן לחץ, והלחץ על שטח ראש הבוכנה מוריד את הבוכנה כלפי מטה. לחץ על יחידת שטח מייצר כוח, אוקיי? ולכן הבוכנה יורדת מלמעלה למטה בתנועה קווית, וגל הרכובה מתחיל להסתובב ולהוציא את התנועה החוצה. לאחר מכן, במהלך הפליטה, הבוכנה מתחילה לעלות כלפי מעלה, בסדר? השסתום כאן היא ניקה, פליטה, סליחה, נפתח, ואז התערובת יוצאת החוצה גם בגלל האינרציה של הגזים השרופים, וגם כי הפתח כאן מאפשר זאת לכיוון מערכת הפליטה, עמם הפליטה באנגלית זה אקזוסט, בסדר? ויוצא החוצה. בואו נזהה קצת החלקים. מה יש לנו כאן בתוך המנוע? אז כאן זה הצילינדר. אוקיי? הצילינדר זה אותו חלל שבתוכו הבוכנה נעה ככה בצורה טובה, והיא מאפשרת את כל המהלכים שלה. כאן זה הטלטל. הטלטל זה אותו חלק שמקשר בין הבוכנה לבין גל הארכובה כאן. לבין גל הארכובה. אוקיי? שסתום הפליטה, זה החלק הזה. שימו לב כאן לצבע גם כן האדום כזה. זה האזור שממנו הגזים השרופים יוצאים החוצה. ותזכרו תמיד, אנחנו רוצים שהגזים שיוצאים החוצה מכאן יהיו כמה שפחות מזהמים. אנחנו רוצים לחיות בספירה נורמטיבית. ולנשום אוויר נקי כל הזמן. כאן זה שסתום היניקה. האזור הזה זה השסתום שדרכו התערובת נכנסת של הדלק והאוויר. אוקיי? כאן זה הבוכנה, וכמובן הבוכנה יש לה גדלים שונים במנועים שונים תולי במנוע עצמו. והחלק האחרון כאן, שימו לב, זה גלגל התנופה. גלגל התנופה במקרה שלנו כאן, וזה קורה בכל המנועים, הוא מחובר לגל הארכובה, בסדר? ותזכרו תמיד שמהאזור הזה, מכאן, התנועה, מאזור של גל הארכובה, התנועה יוצאת החוצה לכיוון מערכת העברת הכוח. אז ככה, מחזור אחד כולל ארבע מהלכים, מהלך אורך חצי סיבוב של גל הארכובה, כמו שהסברתי מקודם, 180 מעלות, מהלך היניקה, שסתום היניקה נפתח ותערובת של דלק ואוויר נשאבת, במהלך הדחיסה שסתום היניקה נסגר ותערובת הדלק אוויר נדחסת, מהלך העבודה התערובת הדחוסה ניצתת והבוכנה נדחפת כלפי מטה, והדבר האחרון במהלך הפליטה שסתום הפליטה זה האזור הזה נפתח והגזים השרופים נדחפים מחוץ לצילינדר. אז דיברנו כאן על קצת על הסוגי מנועים, קצת על התהליכים. אוקיי, שיעור הבא נרחיב כמובן ונמשיך. בסדר?
טוב, אז בחלק הראשון של השיעור, שהיה מאוד מעניין, דיברנו על מבוא למנועי שריפה פנימית, הצגנו קצת ככה את המינועים, דיברנו על התערובת, דיברנו על יצירת התערובת, דיברנו ככה באמת בגדול, בכותרות, לגבי הסוגיה של ההצתה, זיהינו את החלקים עד כמה שאפשר, דיברנו על המהלכים, יניקה, דחיסה, עבודה ופליטה. וכרגע אני רוצה לעבור אתכם לשקף של שאלות ותשובות, ממש שתי שאלות. אז קודם כל, מה ההבדל בין סוגי המינועים? שנבין באופן כללי. מבחינת הרעיון, העיקרון פעולה, הפיזיקה של המנוע, הדברים לא משתנים. כלומר, כל עוד מדובר במנוע שריפה פנימית שעובד על בנזין, במקרה שלנו כאן, לא משנה כרגע איזה מנוע מדובר, טורי, מנוע בוקסר, מנוע V, מנוע W, אוקיי? הרעיון זה אותה רעיון. מה כן יכול להשתנות כאן במינועים? אחד, זה הגודל של המנוע, בהתאם לצורך של למה שמיועד הרכב. הנפח, אותו נפח, שאני כרגע מדבר על נפח, זה אותו צילינדר שדיברנו עליו מקודם. הנפח שלו משתנה. אוקיי? מספר הצילינדרים, כמו שאמרת, זה יכול להיות 2, 4, 6, 8, 12, תלוי ביצרן. הצורה של המנוע, אם זה מנוע V או מנוע בוקסר וכיוצא בזה. קוטר הצילינדר, אוקיי? קוטר הצילינדר משפיע על קוטר הבוכנה באופן אוטומטי. מה משותף בין סוגי המינועים? מה שמשותף, מבנה הצילינדר והבוכנה דומה. קרי, הבוכנה בקדח הצילינדר, במנועי שריפה פנימית, הם תמיד עגולים. צריך לזכור את זה ולהבין את זה. יש עוד מנוע אחד שהוא ככה קצת שונה, שזה נקרא מנוע רוטורי, מנוע ונקל, שעובד עם בוכנה משולשת, אבל שם אנחנו כרגע לא מפרט עליו, רק ככה להשכלה כללית. אני חוזר לשקף הזה, זיהינו כאן את החלקים, אוקיי? ואני רוצה להמשיך. שימו לב כאן בצד ימין, כאן דרך הסרטון, אני אראה לכם איך המנוע עובד. שימו לב, עכשיו זה מהלך היניקה, זה מהלך הדחיסה, כאן מופיע ניצוץ, זה השריפה של התערובת, ואז השסתום פליטה נפתח, והגזים יוצאים החוצה. תסתכלו על זה שנייה, ושימו לב, אני רוצה שתשימו לב כאן בצד שמאל, איך התערובת נכנסת, איך היא נדחסת, איך השסתומים נסגרים כדי לאפשר מהלך של דחיסה, ואיך בסופו של דבר הגזים יוצאים החוצה דרך שסתום הפליטה. עכשיו כאן נגיד עוד דבר אחד, שמה שמאפשר פתיחה וסגירה של השסתומים, אוקיי, זה אותו גל זיזים שנמצא למעלה, שונה בצורה אקסנטרית, כמו ביצה, אוקיי? הוא מאפשר כאן, שימו לב לסיבוב, פתיחה וסגירה של השסתומים בתזמון מלא. עכשיו, צריך להבין עוד דבר אחד. יש קשר, קיים קשר בין גל הארכובה שכאן מסתובב, אוקיי? לבין גל הזיזים, גלי הזיזים או גל הזיזים אחד או שתיים, תלוי במבנה מנוע, שפותח וסוגר את השסתומים. אוקיי? ומה היחס ביניהם? כאשר גל הארכובה כאן עושה שני סיבובים, אוקיי? גל הזיזים למעלה עושה סיבוב אחד. כלומר, אני צריך בסופו של דבר שיהיה איזון והלימה ותזמון מלא בין הפעולה של גל הארכובה לבין הפתיחה והסגירה של השסתומים בכדי לאפשר את ארבעת המהלכים. אז מהו מהלך? מהו מהלך? אוקיי? האם זה חצי סיבוב של גל הארכובה? האם זה סיבוב מלא של גל הארכובה? האם זה שתי סיבובים של גל הארכובה? כמו שהסברתי לכם מקודם, שכל מהלך הוא 180 מעלות. וסיבוב מלא הוא 360 מעלות. אז כאן, כפועל יוצא מזה, המהלך הוא חצי סיבוב של גל הארכובה. חצי סיבוב הוא קרי 180 מעלות. זה בהקשר הזה. בואו נסתכל כאן למטה. אני משאיר לכם את המקרא למעלה בכוונה של תהליך ארבעת המהלכים, שיהיה לכם תמיד מול העיניים.
והסרטון תמיד ככה יפעל בצד ימין שלכם יותר נוח. אז אילו מהלכים יוצרים את תהליך ארבע המהלכים? אז מה אמרנו מקודם? איזה מהלכים מייצרים זאת? אחד, יש לנו את מהלך היניקה, יש לנו את מהלך הדחיסה, יש את מהלך הפליטה, ויש את מהלך העבודה. צריך לזכור את זה כל הזמן. בלי המהלכים האלה, המנוע פשוט לא יעבוד. לא יעבוד. שימו לב כאן, אני כרגע מזיז כאן את הכפתור, בסדר? אני רוצה לראות לכם כאן את המהלכים עצמם, אוקיי? שימו לב כאן, אני כשאני לוקח כרגע את הכפתור ימינה, שימו לב כאן התערובת, מה קורה לה? נכנסת, נכנסת. מה קורה כאן לתערובת להיכנס בפנים? כשהבוכנה יורדת כלפי מטה, היא מייצרת תת לחץ, כלומר סוג של וקום. ואז היא מושכת, מושכת את האוויר, את התערובת של הדלק והאוויר, מהחוצה כלפנימה לגבי, לתוך הצילינדר. זה אחד. כלומר, כאן מהלך היניקה, השסתום כאן חייב להיות פתוח. בהמשך, כשהבוכנה, שימו לב, תכנן את זה בהמשך, אז כאן המהלך הראשון זה מהלך היניקה. אוקיי? מה קורה בזמן מהלך היניקה? האם יוצר כוח? לא. זה מהלך שהוא לא מהלך כוח. מהלך סך הכל ששואב את התערובת. אוקיי? האם התערובת דלק אוויר מוצטת במהלך הזה? התשובה היא לא. ההצטה, הניצוץ, מגיע אך ורק בסוף מהלך הדחיסה, אחרי שדחסתי את כל התערובת. האם שסתום היניקה נפתח? כן, הוא נפתח. כי אם שסתום היניקה לא ייפתח, מה שזה אומר שהתערובת לא תיכנס. נקודה. ואם התערובת לא תיכנס, לא יקרה כלום. המנוע לא יפעל. לכן דיברתי מקודם על התזמון בין גל הערכובה לבין אותו גל זיזים שמפעיל את השסתומים ומאפשר כניסה ויציאה של התערובת החוצה. האם שסתום היניקה, הפליטה, סליחה, נפתח? התשובה היא לא. אין צורך שסתום הפליטה ייפתח, כי אני רוצה שהצילינדר, אותו צילינדר כאן מעל ראש הבוכנה, יתמלא בתערובת. האם דלק ואוויר, שזה התערובת שדיברנו עליה מקודם, זורמת לתוך הצילינדר? התשובה היא כן. במהלך היניקה זה המהלך היחידי שמאפשר זרימה של התערובת לתוך הצילינדר בפנים. האם הגזים השרופים זורמים החוצה מהצילינדר במהלך היניקה? התשובה היא לא. התשובה היא לא. האם התערובת דלק אוויר נדחסת? סליחה, התשובה היא לא. כי במהלך היניקה אני לא צריך שום דחיסה בתוך המנוע. אני צריך שהתערובת תיכנס בצורה חופשית פנימה, אוקיי? שיהיה לי ככה מילוי נפחי טוב, אוקיי? בכדי לייצר בסופו של דבר את הבעירה האיכותית בתוך הצילינדר. בואו נעבור כרגע למהלך השני עם הכפתור. אם אתם זוכרים, עשינו בהתחלה כאן את מהלך היניקה, כאן שאבנו את כל התערובת. תסתכלו בצד ימין בסרטון, בתמונה. כאן נכנסנו את התערובת. עכשיו, המהלך השני, שימו לב, מה קרה כאן? הבוכנה עלתה מנקודה מטה התחתונה לנקודה מטה העליונה. שימו לב, איך אנחנו כאן, שימו לב כאן בתוך חלל השריפה, איך אנחנו כאן דוחסים את התערובת. דבר אחד לא הזכרתי. וזה הזמן להזכיר אותו. התערובת נדחסת לתוך חלל, שנקרא חלל הדחיסה, או חלל תא השריפה. אותו דבר. או חלל תא הדחיסה, או חלל השריפה. בסדר? זה החלל, שזה האזור הזה, שימו לב. הבוכנה יכולה להגיע עד לכאן, עד אליו, אוקיי? אבל התערובת כאן נדחסת ממש בפנים. ממש בפנים. זהו חלל קטן
ביחס לחלל הצילינדר. אוקיי? חלל הצילינדר, שימו לב, זה. כשאני כרגע דוחס את התערובת, היא נדחסת לתוך חלל קטן. למה אני דוחס את התערובת? כי אני רוצה לייצר לחץ לפני הופעת הניצוץ. אוקיי? זה בהקשר הזה. אז כאן, שימו לב, כמו שאתם מבינים, במהלך הראשון כאן, הבוכנה נעה מנקודה מטה העליונה, לנקודה מטה התחתונה, והצילינדר, אוקיי, הבוכנה שעבה את התערובת, זה כבר 180 מעלות, וכשהפעלתי כאן את הבוכנה, מנקודה מטה התחתונה, לנקודה מטה העליונה, בסדר? עשיתי עוד 180 מעלות, כלומר ביחד 360 מעלות, שזה סיבוב אחד של גל הארכובה. ושימו לב, עדיין לא סיימתי. עשינו בינתיים ידיקה, ועשינו דחיסה, יש לנו עוד שתי מהלכים. עבודה ופליטה. אז כאן, המהלך הזה השני, זה מהלך הדחיסה. נמשיך הלאה. מה קורה בזמן מהלך הדחיסה? האם תערובת דלק אוויר זורמת לתוך הצילינדר? התשובה היא לא. למה? כי במהלך הדחיסה, שסתום היניקה ושסתום הפליטה סגורים. למה הם סגורים? בכדי לאפשר את פעולת הדחיסה. אם כרגע כאן סתם דוגמה, שסתום היניקה או שסתום הפליטה פתוחים, והבוכנה כרגע עולה עם התערובת למעלה, שום דחיסה לא תהיה. פשוט התערובת תצא החוצה איפה שקיים פתח. האם שסתום הפליטה נפתח במהלך הדחיסה? לא. הסברתי את זה מקודם. תערובת דלק אוויר נדחסת? התשובה היא כן. זה המטרה. לכן המהלך הוא נקרא מהלך דחיסה. זה המטרה שלו. האם שסתום היניקה נפתח במהלך הדחיסה? התשובה היא לא. אין צורך. התערובת כבר בפנים. וכרגע אנחנו צריכים לבוא ולדחוס אותה. האם תערובת דלק אוויר מוצתת? שימו לב, תמיד אנחנו חוזרים על המושג תערובת של דלק ואוויר, כי הדלק לא יכול לשרף בלי אוויר, והאוויר לא יכול לייצר שום שריפה לבד. תזכרו תמיד את משולש האש. חומר בעירה, חמצן, שנמצא בתוך האוויר, ומוקד אש. כדרך אגב, כמות החמצן, בגובה פני הים, היא בערך 21%. זה מה שהמנוע צריך בשביל לייצר שריפה. אוקיי? כמובן שהכמות החמצן משתנה בהתאם למיקום של הרכב, אבל זה ככה רק להשכלה כללית. האם מיוצר כוח במהלך הדחיסה? התשובה היא לא. מהלך כוח זה אותו מהלך עבודה שמתרחש כתוצאה מהצטה של התערובת, בסוף דחיסה, אוקיי? ולכן הוא לא מוגדר כמהלך כוח. האם הגזים השרופים זורמים החוצה מהצילינדר במהלך הדחיסה? התשובה היא לא. למה לא? כי במהלך הדחיסה אמרנו ששתי השסתומים סגורים, ואני מייצר אך ורק את מהלך הדחיסה. נעבור הלאה. שימו לב כאן למקרא של השיעור, תמיד נמצא לכם מול העיניים. תוכלו תמיד ככה לעבור עליו, להסתכל עליו, לקרוא אותו. אוקיי? ואני כרגע נמצא כאן במהלך השלישי. כאשר הראשון היה אי-ניקה, השני דיברנו על דחיסה. תזכרו תמיד שבמהלך הראשון, אי-ניקה, הבוכנה נעה מנמה לנמת. כשאני אומר נמה ונמת, אני רוצה להסביר על זה ככה שתי מילים. נקודה מטה העליונה ונקודה מטה התחתונה זה אותו מקום שבו המהירות של הבוכנה הופכת להיות אפס והיא משנה כיוון. בסדר? זה כמו אדם שרץ כרגע בין שתי קירות, אתה מגיע לקיר, אתה נעצר, מסתובב וממשיך הלאה. לכן נקרא את נקודה מטה. זה נקודה שהבוכנה מגיעה אליה, משנה כיוון ויורדת כלפי מטה או כלפי מעלה, תלוי במיקום של הבוכנה. לכן הגדרנו אותם כנקודה מטה העליונה, שזה למעלה, תמיד זה באזור תא השריפה, ונקודה מטה התחתונה, שזה כלפי מטה. זה בהקשר הזה.
שימו לב כאן, המהלך השלישי, אחרי שכאן הצטנו את התערובת והכל, מתחיל להיות כאן, שימו לב, יש לי כאן פתאום בתוך המנוע, כאן להבה. להבה נוצרת כתוצאה מאותו ניצוץ שמצית את התערובת, אוקיי? נעשה לכם את זה שוב שתבינו. הגיע ניצוץ, שרף את התערובת מעל הבוכנה, ואז הבוכנה פשוט יורדת כלפי מטה, אוקיי? וזה נקרא מהלך כוח, מהלך עבודה. מה זה מהלך כוח? זה המהלך היחידי שהמנוע עובד בצורה עצמאית. כלומר, מה שדיברנו קודם, מהלך יניקה, מהלך דחיסה, ומה שנדבר בהמשך, מהלך פליטה, אלו הם מהלכי העזר, מהלכי העזר בלבד, אוקיי? המנוע מסתובב לבד, אך ורק במהלך העבודה, בסדר? כתוצאה מהלחץ שנוצר בעקבות השריפה של התערובת. לכן, כאן זה מוגדר כמהלך עבודה, זה המהלך השלישי. נחזור שוב, שימו לב כאן. ואז כאן הבוכנה נעה מנקודה מטה עליונה לנקודה מטה תחתונה. זה עוד 180 מעלות, בסדר? כלומר, זה 360 ועוד 180 מעלות. מה קורה בזמן מהלך העבודה? תזכרו תמיד שבמהלך העבודה התערובת הדחוסה ניצתת והבוכנה נדחפת כלפי מטה. אוקיי? אז האם תערובת דלק אוויר ניצתת? התשובה היא כן. אוקיי? מה זה ניצתת? היא כבר הוצתה כבר בסוף מהלך דחיסה. כלומר, כרגע יש בעירה. האם תערובת דלק אוויר נדחסת? לא. הדחיסה של התערובת הייתה כבר בחלק השלישי, בחלק השני. האם שסתום היניקה נפתח במהלך העבודה? חד משמעי לא. שתי השסתומים סגורים, אוקיי? גם במהלך הדחיסה וגם במהלך העבודה, בכדי לאפשר עבודה של המנוע. אם אני אפתח כרגע כאן שסתום יניקה או פליטה בטעות במהלך העבודה, בסדר? הגזים יבריחו לאותו נחיר. ואז לא יהיה כוח על ראש הבוכנה, והמנוע לא יסתובב. האם יוצר כוח? כן, זה מוגדר כמהלך כוח, מהלך עבודה. תזכרו שזה המהלך היחידי שבו המנוע עובד לבד. אותו צילינדר הכוונה. האם הגזים השרופים זורמים החוצה מהצילינדר? התשובה היא לא. שתי השסתומים סגורים. האם שסתום הפליטה נפתח? אז כמו שהבנו, השסתומים סגורים, אז הוא לא נפתח. מהלך אחרון שאני רוצה לגעת בו, זה מהלך הפליטה. מהלך הפליטה, שימו לב, זה אותו, הבוכנה נעה כאן מנקודה מטה תחתונה לנקודה מטה העליונה. אוקיי? שימו לב כאן לשסתום יניקה מה קורה איתו. אוקיי? הוא נפתח, ואז הגזים יוצאים החוצה. בסדר? וככה אנחנו סוגרים עוד 180 מעלות. מנקודה מטה תחתונה לנקודה מטה עליונה, בסדר? וככה סגרנו 720 מעלות, כלומר 360 פלוס 360, שתי סיבובים של גל הארכובה, בכדי לייצר את ארבעת המהלכים. פה אני רוצה להתחיל ככה לסכם את המהלך של הפליטה. האם שסתום הפליטה נפתח במהלך הפליטה? התשובה היא כן. למה הוא נפתח? בכדי לאפשר לגזים לצאת החוצה לכיוון מערכת הפליטה. האם תערובת דלק אוויר זורמת לתוך הצילינדר? לא. האם תערובת דלק אוויר מוצתת? לא. מערך פליטה. האם מיוצר כוח? לא. מהלך כוח מיוצר במהלך העבודה. האם תערובת דלק אוויר נדחסת? לא. זה כבר קרה בפרק השני במהלך של הדחיסה. האם שסתום היניקה נפתח? לא. שסתום יניקה מאפשר כניסה של תערובת, ושסתום הפליטה מאפשרת יציאה, לכן שסתום הפליטה נפתח. האם גזים השרופים זורמים החוצה מהצילינדר? התשובה היא כן. אז כאן עסקנו בארבעת המהלכים, אוקיי? מקווה שהבנתם את החומר. בהצלחה.